תצלמי אולי מבפנים גם. אל תשכחי, זה מתחת למהלית, לא מהבהות. תעשי שלום. היי, היי. את יכולה... את בסרט? אני כזה, איפה הפלאש? איפה הפלאש? איפה? את יכולה להעיר אותו? שרון. שרון! שרון. שרון! זה התחלת האמא. בואי, תעמדי פה. אני רוצה לבזבז את שרון! מי זה? שרון! מי זה שמה? שרון! ילדת, תהיה בשקט, מי זה? שרון! בואו ניתן! שרון! שקט, תהיה בשקט, יא ילד, קקה! מי זה? מה מי זה? זה אמא של שרון! אמא של שרון, ממש טוב. תהיה בשקט! אל תשאל מי זה. מי זה? זה מני, ממש טוב. טוב, שרון הלך לישון, עד שהוא נרדם לי הילד, אני לא מעירה אותו. את יכולה להעיר אותו. לא, אני אומרת לך, אני לא יכולה להעיר אותו. תעירי אותו. אני לא מעירה אותו עד שנרדם לי הילד. תלך הביתה, תחזור יותר מאוחר. את יכולה להעיר אותו. אני לא מעירה אותו, אתה לא מבין? אני שומעת את זה ביוטיוב. לא, רציתי עוד להגיד, ארוחה אחים. קונצה, מסתעדת. איך אתה מדבר עליי? מה זה ההורים שלך, אחים? לך הביתה, אני אגיד לאמא שלך, היא תרבה לך לא, בכל. לא, אל תגידי לי אמא שלי, אני הולך. כן, אני אגיד לך, יאללה, ילד קטן, לך הביתה. אני הולך. אני לא רואה שאתה הולך. את לא רואה טוב. מה זה אני לא רואה? תפיל לך הביתה כבר. שרון! מה עם המזדהמת? אמרתי לך כבר. שרון! אני אומר לך, ילד ישן! שרון! איך לי את הילד? אני לא מאמינה. שרון! המשחק התבטל. תלמי מתחת למעני. תעשי טובה. תעשי בטוב. אני חושבת שלא תהיי בסרט הזה, כי זה דווקא סרט טוב. וואו, עשיתי את זה חרץ. אני מתחת למעני. אני כל כך מצלם מתחת למכונית בחושך.